חומר עשוי 3 מרכיבים עיקריים, שדר, טקסטורות ומיפוי. בשיעור הזה נתמקד בווקטורס, שהוא המיפוי. הבגדים לא יתפרו את עצמם, אז קדימה למלאכה. אז בשיעור הקודם עבדנו עם טקסטורות, אבל אולי שמתם לב ואולי לא, שבכל נוד של טקסטורה ישנה כניסה בצבע סגול. סגול משמע וקטור. מה זה אומר בפועל? בעצם וקטור הוא מיפוי. מיפוי בחלל. קורדינטות אם תרצו כמו GPS. אז הטקסטורות שלנו ידעו את המיקום שלהם בחלל לפי הוקטור הזה. בואו נלמד איך לערוך את המיפוי הזה. הדרך הכי בסיסית והכי custom-made הוא לערוך מיפוי שנקרא UV. מה זה UV? 2 צירים דו-מימדיים בנוסף לשלושת הצירים X, Y ו-Z שאנחנו משתמשים בתלת. ה-UV עוזר לנו לתרגם תמונה שהיא דו-מימדית לפני שטח של אובייקט תלת-מימדי. בואו נבחר את הגופייה וניכנס ל-Workspace של ה-UV Editing. כאן למעלה. עכשיו משמאל יהיה פתוח ה-UV Editor. בואו נראה איך להשתמש בו. יש לנו פה חלונית דו-מימדית שמציגה את הטקסטורה שעל הגופייה. אם ניכנס למצב עריכה Edit Mode כשהגופייה בחורה, תוכלו לראות את התצורה של המש ביחס לתמונה. אם אני אזיז את המש, נראה את ההקבלה לתמונה. ממש כמו במשחק צוללות, אנחנו יכולים לתת פה קורדינטות. אני יכול לקבוע את המיקום, הגודל והסיבוב של הטקסטורה ביחס למש. גם ב-UV Editor יש לנו יכולת לבחור Vertex, Edge או Face. בנוסף יש לנו גם מצב בחירה רביעי, והוא מזיז את התצורה השלמה. אנחנו קוראים לה Island, והיא חתיכה מופרדת, ממש כמו נגזרת בבד. שימו לב שרק אזורים שבחורים במש ב-Viewport יהיו נראים בחלון העריכה של ה-UV. הכי קל לבחור את כל האינפורמציה במש עם הכפתור A כשאנחנו עם הסמן מעל ה-Viewport. בואו נתאים את הנגזרת לטקסטורה ככה שתראה כמו שמוצא חן בעינינו. בעיה קטנה שצצה. הקטנו את ה-Island וקיבלנו זום אין לטקסטורה. מנגד בהגדלה של איילנד, אנחנו מגיעים לקצה הגבולות של הטקסטורה, ומעבר לגבולות, חלל ריק. אבל אל חשש, במקרה הזה יש לנו תמונה שלה אנחנו קוראים Seamless. היתרון שלה זה שהיא מתחברת מכל כיוון בצורה חלקה עם כל כיוון שלה, כמו מרצפות. בואו נעביר אותה בנוד של הטקסטורה למצב repeat. עכשיו אנחנו יכולים להגדיל אותה כאהבת נפשנו, אפילו מחוץ לתחום הגרף. ככל שהאיילנד יהיה גדול יותר, ככה התמונה תהיה קטנה יותר, ותחזור על עצמה יותר פעמים. בואו נתאים את הנגזרות השונות שפזורות על השולחן. בואו נבחר את הסמלה ונחליף למצב עריכה Edit Mode. אנחנו לא רואים איילנדס ולא שום ייצוג של המש, והטקסטורה לא נראית על הסמלה. זה בגלל שפשוט אין לה פריסת UV. עד כה התעסקנו עם משים שהייתה להם כבר פריסת UV. אבל איך אנחנו פורסים בעצמנו? ומה זאת הפעולה הזאת, פריסת UV? מי פורס מה? הדגמה אחת שווה 1000 מילים. יש לנו בוויופורט תפריט שלם המוקדש לפריסת UV. הקיצור אליו הוא U במקלדת. נבחר הכל בסמלה עם הקיצור A במקלדת, ובתפריט של ה-UVs נבחר לעשות UV Unwrap. זו הפעולה של הפריסה. היא זו שמתרגמת את המודל התלת-מימדי שלנו לשני מימדים. וזאת בשביל להתאים לתמונות דו-מימדיות שמשמשות אותנו לטקסטורות. אז בהחלט יש לנו עכשיו איילנד, אבל נראה שיש לנו כאן בעיה. יש לנו גוש אחד, ובעקבות זה הטקסטורה לסמלה מתוחה ומעוותת. תרגום לא מוצלח של תלת לדו. אנחנו בהחלט יכולים לזהות כאן את הפתח העליון ואת השרבולים, וגם את החלק התחתון של הסמלה, אבל הכל מקובץ ומעוות. אנחנו צריכים לעזור לפריסה לחשוב קצת יותר דו-מימדי. נסמן את החצי הקדמי של הסמלה במבט טופ, כשה-X-ray דלוק, ובתפריט של ה-UV נבחר לעשות Unwrap. יפה, יש לנו בחלון עריכה של ה-UV משהו שנראה יותר הגיוני. נהפוך את הבחירה בתפריט Select, נבחר ב-Invert Select ונפרוס שוב בתפריט של ה-UV. נבחר את הכל עם A ב-Viewport ונראה שיש לנו בחלון העריכה של ה-UV את שני האיילנד של הסמלה, הקדמי והאחורי. התרגום של המודל התלת-מימדי שלנו לשני מימדים הצליח. כל שהיינו צריכים לעשות זה לפרוס כל חלק בנפרד. השיטה שלנו עבדה לא רע, אבל היא מוגבלת, וכשנצטרך להתמודד עם משים מורכבים יותר, היא תהיה ממש מתישה. הסוואטשרט הוא דוגמה טובה. אם אני אפרוס אותו כמו קודם, אומנם קיבלתי משהו סביר, אבל שימו לב לאזורים של המעברים בין האיילנדס. הטקסטורה נקטעת. יש לי את הבעיה הזאת בשני החלקים של השרוול, למטה ולמעלה. עוד בעיה היא שהכיווניות של הטקסטורה בשרוול זהה לשאר הבגד, מה שאומר שהיא לא מיושרת עם הכיווניות של השרוולים.
ממש כמו בבגד אמיתי, יש אזורים שבהם עובר התפר. שם אנחנו רגילים שהדוגמה שעליו ממש כמו הטקסטורה יכולה להיות לא בחפיפה מושלמת. אנחנו נרצה לחקות את התכונה הזאת בעזרת סימון של אדג'ים שיהוו סימון במש ממש כמו תפרים, והם יהיו הגבולות של האיילנדס שלנו בפריסה הבאה של המש. במצב עריכה Edit Mode ובמצב בחירה של אדג'ים נסמן את איפה שהיה הגיוני שיעברו תפרים של בגד. שאלו בחורים, בתפריט ה-UV נבחר ב-Mark Sim. האדג'ים נבדלים בצבע אדום עכשיו. אם נרצה להוריד בחירה של Sim, יש לנו באותו התפריט Clear Sim. ועכשיו לפרוס שוב על Unwrap. סך הכל נראה לא רע בכלל. יש לי איילנדס נפרדים זה מזה בדיוק באזורים שסימנתי. אבל לפי התצורה של האיילנד של אחד השרבולים, אני יכול לראות שפספסתי אדג' אחד, ולכן אין הפרדה מלאה בין החלקים. הסימס נשארו מסומנים, ולכן יהיה קל להוסיף את האדג' ולפרוס שוב את ה-UV. אנחנו לא חייבים לפרוס את כל המש בכל פעם. רק השרבול בעייתי. נבחר משהו אחד במש כמו הפייס הזה, ובתפריט Select ואז Select Linked נבחר Linked. הכל נבחר, כי זה תצורה אחת, אבל בתפריט ה-Last Operation אפשר להגדיר שהבחירה תהיה לפי ה-UVs, שזאת בחירה של איילנדס רק ב-Viewport, בתלת. יפה, ונפרוס את זה ב-Unwrap. עכשיו יש לנו 4 נגזרות של הבגד, השרבולים נפרסו בהצלחה והתפר עובר איפה שהגיוני היה בבגד. זה הזמן להתאים אותם לטקסטורה כרצוננו. הקולקציה מוכנה ואפשר להתחיל להעלות תמונות לאתר. למדנו על צורת המיפוי הכי תפורה לפי מידות שקיימת. השתמשנו כאן בבגדים להבנה, אבל כל זה רלוונטי לכל דבר שתרצו לפרוס. כשהרעיון הוא אותו רעיון. הפרדה של המש לאיילנדס, חיתוך של הסימס באזורים שהגיוני יותר, או הצנעה שלהם באזורים פחות חשופים לעין, וסידור של האיילנדס על פני הטקסטורה. בשיעור הבא נלמד על צורות שונות של מיפוי. נתראה בשיעור הבא.